سيبوخ لا لضم الأراضي، لا لكيبوش، لا للاحتلال، كان لشلوم، نعم للسلام. אנחנו רוצים לחיות במדינה חופשית, כי משמעות החיים היא גם חירות, כי יש רק עתיד אחר לצאת מהחושך הזה. אנחנו יחד נביא את השלום למקום הזה, ואנחנו חייבות וחייבים להתעקש עליו. כן, שלום, המילה הזאת שמותר להגיד אותה. הגיע הזמן לשחרר את העם הפלסטיני שעבודו. כולנו חייבים לעמוד ולהיאבק ביחד. אנחנו נאבקים על צדק בסיסי. אנחנו מבטיחים להיות הקיר שעליו יישבר הכיבוש.